שלום לכם. כנגד ארבעה בנים דיברה תורה, חכם, רשע, תם ושאינו יודע לשאול. כולנו מכירים את זה מהאגדה של פסח, אבל האמת היא ששלושה מהם נמצאים בפרשה שלנו, פרשת בו. התורה מספרת שלוש פעמים, עוד פעם אחת בספר דברים, מספרת לנו על דיאלוג בין הורים לילדים, בין אבא לבן, שנוגע לענייני יציאת מצרים. שלושה מהם נמצאים בפרשה, בואו נעיין בהם ומתוכם נגיע אל הרביעי, ואולי נוכל לראות דבר מאוד משמעותי במסע הזה שבין השלושה הראשונים אל הבן הרביעי. כשמעיינים בסיפורים מגלים תמה קבועה, כלומר יש לנו איזושהי מצווה או מנהג או הלכה שמקיימים, הדבר הזה יקרה מחר בדרך כלל, מחר במובן של העתיד לבוא, כלומר כי תבוא אל הארץ, גם זה ביטוי שחוזר הרבה פעמים. בדרך כלל הבן שואל שאלה בעקבות המעשה, וזאת הזדמנות לאבא לספר סיפור סביב ההלכה הנהוגה. כך זה קורה בענייני פסח, קורבן הפסח, זה קורה בענייני המצות בפרשה שלנו, וזה גם קורה סביב בכורות. בואו ניכנס אל הדברים ונראה אותם בפני. אז בפרק י' ג', פסוק י' א', נתחיל דווקא מן השלישי, כי הוא הפשוט ביותר, אומרת התורה כך, והקיביאך אדוני אל הארץ הכנעני, אז אפשר לסמן וי על הביטוי, והקיביאך אל הארץ הכנעני, וההבנה שזה יקרה בעתיד, ועברת כל פטר רחם לאדוני, כל פטר שקר בהמה אשר יהיה לך עשרים לאדוני, כל פטר חמור וכולי וכולי. והיה כי שלחה בנך מחר, הנה הבן שואל, וגם המילה מחר נמצאת פה, תופיע בכמה מן הסיפורים, למור מה זאת, גם זאת לשון כמעט קבועה בווריאציה, מה זה הדבר הזה? מה פתאום עושים פה טקס עם בכורות? מה זה העניין? או שהוא שואל על פדיון פטר חמור? משהו בסיפור הבכורות מעורר אצלו שאלה, ועכשיו משיבים לו, ואמרת, התורה מציעה לאב להשיב, וכל זה יקרה מציענו לה מצרים בית עבדים. והיא כי קשה פרעה לשלחנו, והרוג אדוני כל בכור בארץ מצרים, מבכור אדם ועד בכור בהמה, על כן אני זובח לאדוני כל פטר לחם הזכרים וכולי וכולי. כלומר, אם אני רגע מסכם את התמונה, הילד חוזר מבית ספר, רואה טקס פדיון בכור, שואל את אבא מה זאת, והאב משיב לו בסיפור מכת בכורות. הוא לא מתאר את כל הסיפור, הוא לא עוסק בכל סיפור יציאת מצרים, אלא עונה לשאלה למה בכור, והתשובה היא מכת בכור. נכון שבאותו לילה היו עוד אירועים ועוד מהלכים ועוד עניינים, אבל השאלה היא על מצוות פדיון בכור, והתשובה היא נקודתית, ספציפית, מכת בכור. התמונה הזו עולה גם מדין הפסח. כשאני אומר פסח, אני לא מתכוון לחג הפסח של שבעה ימים, זאת העברית שלנו, אלא ואפילו לא לחופשת הפסח של מערכת החינוך שהיא ארוכה מני ים, אלא אני מתכוון למצוות הפסח שמתרחשת בי"ד בערב או בעצם בלילה, קורבן הפסח המוכר לנו, בואו נראה מה קורה בו. ויקרא משה לכל זקני ישראל, אני קורא בפרק י"ב פסוק כ"א, ואמר להם משחו, קחו לכם צאן למשפחותיכם, שחטו הפסח, ולקחתם אגודת אזור, ותבלתם באדם אשר בסף, והגעתם, כלומר תמרחו, על המשכובת, שתי המזוזות, מזוזות הכוונה, כל הצלע האנכית, שתי הצלעות האנכיות שבדלת, ואתם לא תצאו שמפתח ביתו עד בוקר. ועבר אדוני לנגוף את מצרים, ואת אדם על המשקוף, שתי המזוזות, הוא פסח אדוני על הפתח, ולא ייתן לבוא המשחית לבוא אל בתיכם לנגוף. אבל שימו לב עכשיו למשפט הבא, ושמרתם את הדבר הזה לחוק לך ולבניך עד עולם. אם אני קורא את הפסוקים כפשוטה, אם אני מנסה להבין מה כתוב כאן, מבלי להכניס לפה מידע ממקומות אחרים, לכאורה את מצוות הפסח הזו, היינו אמורים לקיים לחוק לך ולבניך עד עולם. וכך אבן עזרא הבין. אבן עזרא הבין שזה פשט המקרות, כלומר, מה לעשות שחכמים פסקו אחרת בגלל הפסוקים בספר דברים, אבל בעצם מה שהתורה מצווה, בשמות פרק י"ב, זה בכל שנה להתכנס בבית, לעשות קורבן פסח, למרוח את הדם על המשקוף ועל שתי המזוזות, ולא לצאת מן הבית, כי זה ליל שימורים. ושמרתם את הדבר הזה לחוק לך ולבניך עד עולם, ומי שהמשיך את הקו הזה היה רד"צ הופמן,
בספרו ראיות מכריעות נגד זה לא זה, באופן אחר. אם נבין שזה בעצם המצווה והיא נקבעה לדורות, אז הפסוק הבא יהיה מאוד מובן. והיה כי תבואו אל הארץ אשר ייתן, אז אומר לכם שרסמן וי, על הביטוי והיה כי תבואו אל הארץ, כלומר זה יקרה לעתיד לבוא כשתגיעו לארץ, ושמרתם את העבודה הזאת. אם אני קורא באופן פשוט, צריך לקיים את דין הפסח הזה. למרוח, לעשות בבתים ולמרוח את הדם. והיה כיאמרו עליכם ביניכם, הנה הבן שואל, מה העבודה הזאת לכם? כמעט אותה לשון של דין בכור, וזה גם מאוד מובן. אם מדובר בקורבן פסח, אז השאלה היא לא הכי ברורה. מה כל כך מפתיע שהבן צריך לשאול מה זאת? יש קורבנות לאורך כל השנה. ואכן הפרשנים על אתר כל הזמן נסה להסביר מה בקורבן פסח מיוחד, קורבן פסח לפי התפיסה שעולה מספר דברים שמקריבים אותו במקדש, מה הוא מיוחד שמעורר את הבן לשאול. אבל אם אני קורא הדרך הפשט, אז המעשה מאוד מוזר. לא עושים כך, לא מתנהלים כך לאורך השנה, לא שוחטים קורבן בבית ומורחים את דמו על המשקוף והמזוזות. אז הבן שואל מה זאת? ואמרתם, זבח פסח הוא לאדוני, אשר פסח על בתי בני ישראל במצרים, בנוקפו את מצרים ואת בתינו יצרים. גם כאן, הבן שואל על הפסח, והוא נענה על הפסיכה. האם באותו לילה הייתה גם מכת בכורות? זאת לא השאלה, זה לא התשובה. כלומר, הבן שאל על הפסח, ומכאן שצריך להשיב לו על אלמנט הפסיכה, בליל יציאת מצרים. אנחנו לא ניכנס עכשיו למושג פסח, כי יש לו שתי משמעויות ככל הנראה, אבל עצם העניין שאלוקים הציל את בני ישראל בליל יציאת מצרים, בעזרת הפסיכה, הרעיון הזה ממוקד בדין הפסח, נשאל ונענה על ידי האב. אז זה הרכיב השני. בואו נעבור לשלישי, והשלישי עוסק במצות, הוא קצת חריג, נתייחס גם לחריגות שלו. אומרת לנו התורה ככה, היום אתם יוצאים בחודש האביב, אני קורא בפרק י' ג' פסוק, והיה כי הביאך אדוני אל ארץ הכנעני, והחיתי והאמורי והחיבי והיבוסי אשר נשבע לאבותיך לתת לך. הנה יש לנו, אפשר לסמן וי על הביטוי, והיה כי הביאך אדוני, הביטוי הזה חוזר גם כאן, ועבדת את העבודה הזאת בחודש הזה. שימו לב לביטוי העבודה הזאת, שבעת ימים תאכל מצות, וביום השביעי חג לאדוני, מצות יחד שבעת ימים ולא חמץ ולא יחסר וכל כולך. מה עושים בחג המצות? אוכלים מצות ולא אוכלים חמץ. מתעלם לרגע מהחספוס פה בפסוקים, שהוא עצמו דורש עניין גדול, אבל לענייננו יש פה מצווה לאכול מצות. והנה הבן, והגעת לבנך ביום ההוא. כמובן שכולנו חשים מיד שיש פה איזשהו פעם, כי הבן לא שואל, אלא האב מיד משיב. חזל למדו מפה עיקרון חינוכי מאלף, שיש בן שאינו יודע לשאול, ואת פתח לו. מה חזל למדו מהחריגה הזאת, שחובת החינוך אינה תלויה רק כשהבן שואל, אלא יש לאבא מחויבות, ההורים מחויבות, ללמד את בניהם גם אם הוא לא שואל. אולי כדאי לעורר אצלו את השאלה, כדי שנוכל לדבר איתו. אבל מה נאמר בפשט? למה הילד הזה הוא חריג? אבל בכל מקרה, בוא רגע נשלים את התמונה. והגעת לבנך ביום ולמור, בעבור זה עשה אדוני לי בצאתי ממצרים. שוב המילה זה או זו, ושוב יש פה תשובה. כן? והיה לך לאות ידך וזיכרון מעיניך, כי ביד חזקה הוציאך אדוני ממצרים. מה הקשר בין מצות לבין חוזק יד? אז כולנו זוכרים את הפסוקים של ותחזק מצרים על העם למהר לשלחה מן הארץ, וישא עם את בצקות טרם יחמץ, ואז הם עושים מצות. כלומר, המצות הם הראיה, הם המימוש של העובדה שידו של הקדוש ברוך הוא הייתה כל כך חזקה, שמצרים עברו מלמנוע את יציאת מצרים לדחיפה ודחיקה בעם ישראל לצאת ממצרים. הפסוק פה עדיין בעייתי ועוד רגע נתייחס אליו, מה זה בעבור זה עשה השם נמצאתי עם מצרים, אבל לפני זה נתייחס רגע לשאלה של והגעת לבנך. חכמים למדו פה, כמו שאמרנו, עיקרון חינוכי חשוב, אבל מה נאמר בדרך הפשט?
אולי בדרך הפשט נאמר שהמצות שונות מכל שאר הדברים, כי מצות זה דבר מצוי כל השנה. אני יודע שאתם עכשיו חוקרים בראשיכם ואומרים מצות כל השנה, הרי אנחנו קונים את זה בקופסאות כאלה, זה משהו כזה של דיקט, שקונים רק לשבוע, ואחרי פסח כולם מפרסמים בוואטסאפ, מי רוצה מצות, מי יכול לקחת את זה מביתנו. אבל כשמעיינים במקרא, מבינים מה זה מצה, רואים שמצות היו כל השנה. למשל, לוט מכין מצות. מכיוון שהוא מקבל אורחים, האורחים מפתיעים אותו לעת ערב, אז הוא עושה להם מצות. מה זה מצה? מצה היא בעצם מאפה, מהיר, שאין בו זמן של תפיחה. כלומר, לקחתי את הבצק, ותוך דקות ספורות אחרי שהכנתי אותו, מיד שמתי אותו בתנור, והנה יצאו לי פיתות חמות מצטותיות כאלה. כלומר, זה מצה במובן הזה שזה המהיר, מכיוון שכשאורח מפתיע אין זמן לבצק לתפוח, אז כשלוט מקבל את האורחים, מכין להם מצות. גם גדעון, כשפוגש את המלאך במפתיע, הוא מכין לו מצות. וגם בסיפור בעלת האוב, היא מכינה מצות לשאול. והראיה האחרונה היא חשובה, משום שהיא מוכיחה שמצה היא לא מושג יהודי בדווקא. זה לא קשור רק לחג הפסח. המצות היא בעצם הוואפלים שאני מוציא מהמגירה, או מוציא מהמקפיא. ובעולם הקדום אני צריך לייצר מזון מהיר, אני באופן טבעי אעשה מצות. ואם זה נכון, אז בניגוד לבכורות, בניגוד לקורבן פסח, הבן לא ישאל. מה, שימו לב עכשיו למשפט, שבכל הלילות אנו אוכלים חמץ ומצה, הלילה הזה כולו מצה, ולכן הבן לא ישאל, כי הוא מכיר מצות, כי היו מצות שבוע שעבר, היו מצות בעוד שבועיים, ולכן צריך והגעת למנחה. כלומר, אם אני קורא רגע את הפסוקים על דרך הפשט, אני אציע לכם שהמצות שונות מבכורות וחג הפסח, אבל עדיין הם באותה תמה, והתמה היא, שיש איזושהי מצווה שמעוררת דיבור, ברוב המקרים זה שאלה ותשובה, אבל זה יכול להיות גם דיבור בפני עצמו. צריך להתייחס לפסוק הקשה, בעבור זה עשה אדוני לי ממצרים. מה זה בדיוק המבנה של הפסוק, מה זה בעבור? בעבור זה בגלל, אבל אולי יש פה כפל משמעות. משום שהמילה בעבור במקרא משמשת לתיאור של תבואה. למשל, ויאכלו מעבור הארץ, ספר יהושע פרק ה', וכן באקדית, שהיא השפה המרכזית בכל המזרח הקדום, והעברית יונקת ממנה, עבור הוא זה תבואה. אז אולי יש פה משחק מילים, בגלל? אבל המילה בגלל כבר רומזת למצה עצמה, לתבואה העומדת לפנינו. נציע את פירושו של רבי יונה, אבן ג'נח, שמציע שזה בעבור וכו' וכו'. כלומר, בעצם אני מסתכל על המצות ואני אומר, זה המצה הזו, אני אוכל אותה בגלל שיצאתי ממצרים. שאם לא כן, צריך להציע פירושים אחרים, והוא רש"י על המקום שהולך ממש בכיוון אחר. אם אני רגע עוצר את המבט, נדמה לי שאנחנו מזהים פה לא רק דמיון תמטי, לא רק סוג ספרותי של הורים ובנים משוחחים, אלא אנחנו מזהים פה מבנה קבוע ותמה משותפת. שלוש שיחות בעקבות שלוש מצוות שקשורות לחג או לענייני יציאת מצרים. עד כאן שלושה הבנים, בואו נעבור לרביעי על דרך הפשט. והרביעי יהיה בספר דברים, והנה אנחנו נכנסים לתוך שפה שאנחנו נוהגים לקרוא לה בבית המדרש במעלה גלבוע, עולם התמורות, עולם התמורות בתוך מרחבי התורה. כשאני הולך לספר דברים ופוגש את הבן הרביעי, אני קורא תמונה מאוד דומה אבל שונה במובנים רבים. והדבר הזה בעצם נשען כבר על התמה שנוהגים לקרוא לה שלושה וארבעה, בעצם מבנה מדורג. התנ"ך מלא סיפורים הבנויים על התמה של שלושה אירועים, כשהאירוע הרביעי שובר את המבנה ועולה דרגה ומעצים את העניין. ניתן כמה דוגמאות, למשל, שלוש פעמים שמשון עובד על גלילה, בפעם הרביעית הוא אומר את האמת, שלוש פעמים שמואל לא מבין שהקדוש ברוך הוא משוחח איתו,
או לומד שהקדוש ברוך הוא משוחח איתו, וברביעית הוא כבר משוחח עם הקדוש ברוך הוא, כתב על זה עבודת דוקטורט נרחבת מאוד יאיר זקוביץ', וזה כמובן מתיישב גם על הביטוי הידוע, על שלושה ועל ארבעה מסיפור עמוס, עמוס פרקים א' וב', אפשר למצוא לזה דוגמאות רבות. אז מה מאפיין את הבן הרביעי? בואו נקרא. התורה בספר דברים, פרק ו', פרשת ויתחנן, אומרת את הדבר הבא. כי שלחה בנך מחר. אפשר כבר לראות את הדמיון ולדבר על הרעיון של מחר. אחד הבנים ישאל. מה הוא ישאל? מה העדות והחוקים המשפטיים אשר ציווה אדוני אלוהינו אתכם? הוא שואל שאלה. ואמרת לבנך, זה ממש מטבע לשון שפגשנו בחלק מן השלישי. ואמרת לבנך, והנה התשובה חוזרת ליציאת מצרים. עבדים היינו לפרעה במצרים, והוציאנו אדוני מצרים ביד חזקה. אפילו האלמנט הזה הופיע פעמיים בספר שלו. ויתן אדוני אותות ומופתים גדולים ורעים במצרים, בפרעה ובכל ביתו לעינינו, ואותנו הוציא משם. למען אביא אותנו לתת לנו את הארץ אשר נשבע לאבותינו. אז בעצם מספרים פה את הסיפור שכולל כניסה לארץ, ויצווינו אדוני לעשות את כל החוקים האלה, ויראה את אדוני אלוהינו, לטוב לנו כל הימים, לחיותינו כיום הזה. וצדקה תהיה לנו, כי נשמור לעשות את כל המצווה הזאת לפני אדוני אלוהינו, כאשר ציוונו. אז הנה הבן שואל, זה יהיה מחר, והתשובה קשורה ליציאת מצרים. הביטוי מיד הבאה הוא כביכול אדוני לארץ, וגם הוא מתאים את הקשר שבין הפרשיות. אבל דווקא הדמיון מעורר את ההבדל העמוק בין השלושה שבספר שמות לרביעי שבספר דברים. ראשית, הבן הרביעי לא שואל בגלל אירוע. הוא לא שואל כי הגיע חג המצות או חג הפסח, הוא לא שואל כי עושים איזו פעולה ספציפית שעליה הוא שואל. במקביל, גם התשובה לא נקודתית. אם בספר שמות ראיתי שכשהבן שואל על פסח, מדברים על הפסיכה. כשהבן שואל על בכורות, אומרים על מכת בכורות. וכשהוא שואל על מצות, מדברים על החוזק יד ביציאת מצרים. בספר דברים הבן שואל שאלה כללית. שואל למה לקיים מצוות? שואל שאלה של זהות. שואל שאלה של הדור הבא. שואל שאלה של מישהו שלא היה שם ביציאת מצרים. בעצם שואל למה אנחנו כאן? מה זה בדיוק אומר? והתשובה כבר לא תהיה נקודתית. היא לא תעסוק במצווה ספציפית. ושימו לב ללשון, הבן שואל מה העדות והחוקים והמשפטים אשר ציווה אדוני אלוהינו אתכם. אני לא יודע בדיוק מה ההבדל בין עדות, חוקים ומשפטים, אבל עצם העובדה ששלושת המושגים נמצאים כאן, מלמדת אותי שהשאלה מאוד רחבה. ולכן גם התשובה רחבה. היא מספרת עכשיו את כל הסיפור. היא בכלל מתחילה בעבדים היינו לפרעה במצרים. לא מספרים את סיפור היציאה, אם לא מספרים את סיפור השעבוד. מתחילים מההתחלה. עבדים היינו לפרעה במצרים. ואז מספרים ויוציאנו אדוני מצרים ביד חזקה. מה זה בדיוק אומר? אין פה פירוט, כי התשובה היא כללית. ויתן אדוני אותות ומופתים גדולים ורעים בפרעה במצרים, בפרעה, ואותנו הוציא, ושימו לב שספר דברים עושה את הצעד הבא. למען אביא אותנו לתת לנו את הארץ. הוא התחיל לפני, עבדים היינו במצרים, הוא ממשיך אחרי, כי הוא רוצה לתאר את הייעוד, כי זאת השאלה. השאלה היא לא על מצווה, השאלה היא על המצוות. השאלה היא לא נקודתית, אלא שאלה רחבה. מה? שאלה של זהות. ולכן התשובה היא צריכה להיות רחבה. יציאת מצרים היא אירוע מכונן בחיי עם ישראל, והוא אירוע של יציאה מעבדות, לעבדות, לעבדותו של הקדוש ברוך הוא, למציאות שבה יש לנו מטרה, להביא אותנו אל הארץ אשר נשבע לאבותינו, ויצווינו אדוני לעשות את כל החוקים האלה. שימו לב, לא חוק מסוים. ויראה את אדוני אלוהינו טוב לנו כל הימים, לחיותינו כיום הזה. נדמה לי שההבדל מאוד גדול. השלישייה הראשונה זה קורה בזמן יציאת מצרים. התפקיד הוא לשמר את הזיכרון. יש לטקסים כוח לשמר זיכרון. זה כרטיס זיכרון. אני עושה פסח, אני נזכר בפסח. אני עושה פדיון בכור, אני נזכר במכת בכורות. התפקיד של המצוות, שלוש המצוות בספר שמות, זה לייצר זיכרון. בספר דברים אנחנו בשלים, יש תמורה כבר. אנחנו עם המבט
אל הדור, אל הדורות שאחרי. ספר דברים, כל הרעיון שלו זה להסתכל במבט על ולראות את את הדורות הבאים. פה האבא הוא הילד של ספר שמות, והבן השואל הוא כבר הנכד והנין והצאצא שיבוא אחרי, ששואל למה אנחנו עושים מצוות. ופה כבר צריך לספר סיפור יותר רחב. פה צריך להסתכל על תמונה באופן יותר שלם, לראות את כל סיפור יציאת מצרים ולנות ממנו את ההבנה שיש לנו מחויבות כלפי הקדוש ברוך הוא, ויש לנו ייעוד שהקדוש ברוך הוא מצפה מאיתנו לבנות פה חיים של חיים סביב ארץ ישראל, חיים של חוקים טובים ומצוות. והתמונה הזו בעיניי, התמורה הזו, קודם כל היא כל כך נכונה בתמונת החיים של הדור שיוצא ממצרים ונכנס לארץ, אבל היא בעצם נכונה בכל מהלך רב דורי. יש מצוות שהתפקיד שלהם זה ליצור זיכרון. בשלב הבא אתה שואל את עצמך, אבל מה הזיכרון אומר לי? מה הזיכרון מוביל אותי? וזה הרבה פעמים קשה לעשות בשלב הראשון. התורה מציירת לנו תהליך, תמורה דינמית במעבר הדורות, והיא מובילה אותנו להבנה שיש חשיבות מאוד גדולה לא להישאר ברמה הפרקטית של עצם הזיכרון, ולשאול מה הזיכרון מלמד אותי, מה הוא מכוון אותי, איזה זהות הוא יוצר. אבל דווקא ההסתכלות על החלקים הראשונים בתוך התמונה היא חשובה. יש חשיבות בעיצוב הזיכרון. המשמעות תבוא אחר כך, אבל אם לא יהיה זיכרון, אם אנחנו לא יהיה לנו את הכלים להכיל את הידע, כלים לזכור את הדבר, הרי ששאלת הזהות לא תעלה בהמשך. ולכן התורה בספר שמות מעצבת כשלב ראשון במהלך הרב דורי, מעצבת את הזיכרון בתקסים, מעצבת את הזיכרון במצוות, כדי שיהיה אפשר אחרי זה להסתכל בפרספקטיבה יותר רחבה ולשאול שאלה הרבה יותר גדולה וממנה לצעוד למהלך יותר גדול. התמורה הזו שבין השלושה לרביעי, המבנה הזה של שלושה וארבעה, המהלך הזה מלמד אותנו כמה חשובים, כמה חשובות המצוות האלה שבאו להזכיר, אבל גם זה מלמד אותנו שזה כלי כדי להגיע למעלה גבוהה יותר של הבנה של כל המשמעות של כל הדברים גם יחד, ומתוך הזיכרון אל המשמעות.